היי חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין מתכון ששייך לסבי זיכרונו לברכה. מתכון הבא הוא מתכון של שטרודל תפוחים, מתכון ששווה זהב כמו שאומרים. אני ככה, סבי נפטר לפני שבוע וחצי, היה לי מאוד מאוד קשה לצלם את המתכון הזה, לקח לי לצלם אותו פי שלוש מבחינת זמן ועריכה, ואני חושבת רק בגלל הנגיעה האישית. המתכון הבא הוא מתכון שככה צריך לדייק איתו ולשקול הכל, זה מתכון של סמי, זה מתכון של קונדיטור. אז ככה תיקחו, תנצרו, תכתבו לכם, זה ממש פיסה של זהב. אני הכנתי ככה את המתכון והכנתי את הרולדות וסגרתי את הקצוות, למרות שראיתי שבאחד הסרטונים שסבי לא סוגר אותם. אמרתי, לא, אני אסגור, זה יראה יותר יפה. ואני בטוחה שסבי ככה עמד והסתכל מלמעלה וצחק ואמר, לא ממלא, לא ככה. וברגע שאפיתי, אז קצת יצא מהמילוי בצד. ואז הבנתי למה הוא לא סגר אותם. כדי שיוכלו לצאת העדים, ואם טיפה יש נוזלים, אז גם לברוח החוצה. המילוי לא יברח לכם, אם תשאירו את הצדדים פתוחים. אבל אם תסגרו כמוני, אז כן, זה קצת יברח, אז תלמדו מהטעות שלי. אני ככה רוצה לומר לכם כמה דברים. אני הכנתי את השטרודל בדיוק לפי המתכון של סבי. ובחרתי ככה לצקת מזיגה של שמנת מתוקה עם טיפה סוכר שהקצפתי. סבי היה ניצול שואה, ויש את הסרט ממזרים חסרי כבוד של טרנטינו, אז ככה יש איזושהי סצנה כזאת, סצנת השטרודל, וזה בעיניי כל הסרטון עצמו הוא סרטון מחווה לסבי, אז ככה זה היה איזשהו סוג של קריצה להגיש את זה באותו צורה של סבי, שהוא היה שורד הגדול מבחינתי. אותו אדם שוויתר על מלגה בבצלאל כדי ללכת ללמוד לימודי קונדיטוריה כדי לפרנס את המשפחה שלו, אז הסרטון הזה מוקדש לו. זהו, חברים, שנייה לפני שאנחנו מתחילים, מזכירה לכם שאם עוד לא רשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתבו לי בתגובות. בואו נתחיל. Thank you.